שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי מירושלים עד השעה 9. פותחים כמובן עם נתוני התחלואה בקורונה שממשיכים להדאיג 1,221 חולים חדשים ביממה האחרונה. אתמול התבצעו למעלה מ-20,000 בדיקות לגילוי קורונה, והיום סערה בוועדת הקורונה. ראש הממשלה ביקש שלא לאשר את פתיחת חדרי הכושר, אבל ועדת הקורונה אישרה בצהריים גם את פתיחתם. דקות לאחר ההצבעה הגיש חבר הכנסת מיקי זוהר בקשה להדחתה של יושבת ראש הוועדה יפעת שאשא ביטון מתפקידה כיושבת ראש ועדת הקורונה. מנכ״ל משרד הבריאות פרופסור חזי לוי אמר הערב במסיבת העיתונאים כי התחלואה עולה וכי הוא מצר על ההחלטה לפתוח מחדש את חדרי הכושר. הנה. מתוך אותה תחושה של עלייה במחלה, של לעשות הכל כדי למנוע הדבקה ולא להזדקק לסגר, באנו וביקשנו למנוע לתקופת מה את השימוש בחדרי הכושר. לצערי, ישבה ועדת הכנסת, החליטה את אשר החליטה, ואנחנו כולנו נכבד את זה. אבל הדברים באים מתוך מניע אחד בלבד. למנוע התקהלות, למנוע הדבקה, לנסות להשתלט על המחלה ללא ההזדקקות לסגר כללי שאנחנו מבינים את מוראותיו. כן, ככה ערב, אנחנו אומרים שלום וערב טוב לך, הלל ביטון רוזן כתבנו. ערב טוב ליטל. סערה בוועדת הקורונה, אפשר לומר, עם סוג של שתי חזיתות פוליטיות, האחת פנים ליכודית והשנייה הליכוד מול כחול לבן בעניין פתיחת חדרי הכושר. כן, הליכוד מול כחול לבן שהיום בעצם חברה לאופוזיציה, שוב פעם, אם אפשר לקרוא לזה כך, אז באמת יושבת ראש הוועדה, יפעת שאשא ביטון, בעצם הצביע יחד עם האופוזיציה וביחד עם הילה שי וזן מכחול לבן, ביחד עם עמדת האופוזיציה, בעצם בניגוד לעמדת הממשלה ובניגוד לעמדת משרד הבריאות, שהם בעצם סברו וגרסו שלא צריך לפתוח את הבריכות ולא צריך לפתוח את חדרי הכושר. מנכ"ל משרד החינוך, סליחה, מנכ"ל משרד הבריאות אומר היום שמדובר אפילו בדבר מסוכן ללכת לחדרי הכושר בכדי לצמצם את המשך התחלואה. והדבר הזה כמובן מעורר שם כעס גדול. יושב ראש הקואליציה מודיע בכל רם ליפעת שאשא ביטון, את בליכוד גמרת, את תודחי מראשות הוועדה. באשר באמת להדחתה של יפעת שאשא ביטון, אחרי שהליכוד למעשה שומעים מכחול לבן שהם מתנגדים להדחתה, עושים חושבים ומוצאים הודעה שלמעשה היא תושעה מתפקידה. אנחנו גם מדווחים מגורמים בליכוד שהייתה שיחה בין ראש הממשלה בנימין נתניהו לבין יושב ראש כחול לבן בני גנץ. כשאגב, הלל, מתחילת הבוקר אנחנו רואים את ההתכתשויות הללו בתוך הליכוד, את האי בהירות. יכולנו לשמוע את שר האנרגיה יובל שטייניץ מדבר על זה שהוא חושב שצריך ללכת לסגר של 10 ימים. אחר כך תוקף אותו השר אופיר אקוניס ואומר אין צורך להשבית את המשק. כלומר, יש את החיכוכים האלה. כן. מהבוקר בתוך הליכוד. אז למעשה החיכוכים האלה גם בליכוד וגם בכלל הכנסת, גם בממשלה, הדיונים הם סוערים ונוקבים, אבל בסופו של דבר קו פרשת המים באמת היה בוועדת הקורונה, שלמעשה סתרה את החלטת הממשלה. בואו לא נשכח שרק לפני קצת יותר משבוע חוק הקורונה המפורסם עבר, והוא בעצם התפקיד שלו זה לעבור מעל המכשול שקוראים לו בעצם החקיקה בכנסת, ובאמת לתקף תקנות כמה שיותר מהר בכדי להתמודד עם התפשטות הקורונה. אבל איך באמת אנחנו מסבירים את ההחלטה הזו של יושבת ראש הוועדה שאשא ביטון לפתוח מחדש את חדרי הכושר? האם זה העדויות המשכנעות שהביאו היום בוועדת הקורונה? אז מצד אחד הגורמים המקורבים לטוענים שבאמת היא פעלה כאשר היד היה ליבה ובאמת ניסתה גם לעזור לבעלי עסקים וגם לאחר שבאמת הציגו לוועדה מכלול של נתונים, ומצד שני גורמים בליכוד תוקפים אותה ולמסורים שהיא נכנעה ללחצים של לוביסטים ושל כל מיני גורמים פוליטיים, ויש אפילו שמגדילים ואומרים שהיא הבינה שכנראה ימיה עדיין לא רבים במפלגת הליכוד, והיא כבר פוזלת למחוזות אחרים. בכל אופן, באשר לעתידה הפוליטי בתוך מפלגת הליכוד, יש הטוענים שהיא תושעה מהוועדה, ולא רוצים להדיח אותה מבחינת הנראות הציבורית שזה לא ייראה טוב, ויש כאלה שטוענים שנתניהו החליט להדיח אותה מתפקידה, וזה באמת מה שיקרה, לאחר שכחול לבן הוציא הודעה שבמידה
במידה ותהיה הצבעה על הדחתה בוועדת הכנסת, הם יימנעו בה, ובכך יש רוב למפלגת הליכוד לעשות את המהלך. כן, כשבינתיים גם נמשך הסגר על שכונות בירושלים ובערים נוספות בארץ. נכון, אז היום לביתר עילית מצטרפת עמנואל וקלנסווה כערים אדומות, ערים אשר נמצאים בתחלואה גבוהה וחריגה. המספרים הם בהחלט גבוהים. 182 חולים קשים בצירוף עובדה של 53 מונשמים, אלה מספרים בהחלט שצריך לשים לב אליהם. כן. וכמו שמנכ״ל משרד הבריאות אומר, וכמו שסגן שר הבריאות היום בעצמם אמרו, היום הוויכוח היה אם להחזיר חדרי כושר ולהחזיר בריכות, ככל הנראה שבוע הבא הוויכוח יהיה אם להטיל סגר כללי או לא להטיל סגר כללי. כן. הקורונה מתקדמת בצעדי ענק לכיוון שלילי לחלוטין. כן, כשיכולנו לראות גם את הפגישות של ראש הממשלה נתניהו עם ראשי הסיעות החרדיות בניסיון לצנן מעט את הרוחות. על אלה ביטון רוזן, תודה רבה לך, תודה. הממשלה אישרה היום את תוכנית הסיוע הכלכלית לנפגעי משבר הקורונה, שכוללת בין היתר את הרחבת הזכאות לדמי אבטלה. במקביל, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מדווחת היום כי בניגוד לנתוני הביטוח הלאומי, האבטלה בחודש יוני צנחה ב-50%. ארץ צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו, ערב טוב, אתה עם הפרטים. כן, ליטל, ערב טוב. הממשלה מאשרת היום את התוכנית הכלכלית. שני אלמנטים מאוד יפים בתוכנית הכלכלית, 1.5 מיליארד שקלים שהולכים להשמה עבור עובדים שימצאו מקורות תעסוקה חדשים, 5 מיליארד שקלים לתשתיות ומנועי צמיחה. שתי בשורות קטנות אבל חשובות. מעבר לכך, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מפרסמת היום בצהריים הודעה דרמטית שהאבטלה ירדה מ-21% ל-10% וקצת. מדובר פה בעיקר באנשים בחל"ת שחזרו למעגל העבודה. לשכת התעסוקה ממהרת לשפוך מים צוננים על ההודעה הזאת ולפרסם שאחוז האבטלה עדיין עומד על 21% ותולה את ההפרשים בין שני הדיווחים בשיטות המדידה של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. סביר להניח שהאמת נמצאת איפשהו באמצע בין שניהם. בנק ישראל היום מודיע שלוקחי המשכנתאות יוכלו להקפיא את המשכנתה, את תשלומי המשכנתה עד סוף 2020. מי שהקפיא כבר לשלושה חודשים יכול להאריך את ההקפאה עד סוף שנה. זה לא תלוי בבנקים, זה לא נתון לשיקול דעתם. מספיק שהלווה יגיד שהוא מעוניין להקפיא והוא מקבל את זה. כל הדיווחים האלה באים, צריך להגיד, על רקע ביקורת של עצמאים שנכנסו לבדוק את הזכאות שלהם לקבלת המענק של עד 7,500 שקלים וגילו שיש להם שם בין 1,500 ל-3,000 שקלים בלבד. מי שמנסה ליצור קשר עם משרד האוצר כדי להבין מה הזכאות שלו ולמה הוא לא מקבל את מה שהוא צריך לא מצליח כל כך ליצור קשר. יש התמרמרות בעניין, אולי זה חבלי לידה, צריך לשפר פה קצת את השירות. אנחנו מתחילים. תודה רבה לך, ארז. אנחנו כאמור חוזרים עכשיו לפתיחתם של חדרי הכושר, ורוצים לומר שלום וערב טוב לקרן שטוי, מנכ"לית רשת מכוני הכושר הולמס פלייס. שלום. שטוי. כתוב שטוי, אבל זה שטוי. כן? מקבלת את הטעות. אז אני רוצה באמת לשאול אותך, אומר הערב פרופסור חזי לוי, כי המתאמנים מסתובבים בלי מסכות, יש רסס טיפתי על המכשירים בחדרי הכושר, אין באמת שמירה על ההנחיות. מה יש לכם לומר בנידון? אני חושבת שאם לחזי לוי יש מה לומר, אני אשמח מאוד מאוד, ואני קוראת לו מכאן לשבת איתי ועם ראשי הענף ולהגיד לנו איך כן. אנחנו עובדים לפי תו תקן שנקבע על ידי משרד הבריאות. אנחנו, אין הוכחה להידבקויות בחדר כושר. אנחנו דואגים ל... כן, אנחנו, הקשר עם קרן ניתק, אז אנחנו ננסה מיד להשלים אותו. הלילה, אנחנו רוצים להתעדכן איתך, כי אנחנו שומעים שיש איזשהו פיצוץ באיראן. כן, אז למעשה הסדרה של הפיצוצים, ניתן לקרוא לה ככה בשבועיים האחרונים באיראן, נמשכת. ולפי ככה מה שאנחנו שומעים, פיצוץ במפעל כימי,
בעיר משהד שנמצאת באיראן. זה דיווחים ראשונים. על פי מה שידוע לנו כרגע, מדובר שם באיזשהו מפעל לייצור גז כזה או אחר. חשוב לסייג שהרבה פעמים האיראנים דואגים לחסות כל מיני מפעלים כאלה ואחרים בצורה של מפעלי גז לכאורה. הדיווח הוא ראשוני, כמובן אין עדיין שום חקירה בעניין שבאמת יודעים להצביע על מקור הפיצוץ, אבל רק נגיד שהיום דובר בכיר בממשל האיראני למעשה אמר שאם אותם חקירות התגלו שבעצם נעשו בידי מדינת אויב, כפי שהוא הגדיר אותה, התגובה לכך תהיה כואבת. אנחנו נמשיך ונעקוב. נמשיך ונעקוב, תודה הלל, ואנחנו רוצים לחזור עכשיו אלייך. וואו, זה היה דרמטי, כן. זה היה דרמטי, היינו צריכים את ההפסקה הזו, אנחנו רוצים לחזור אלייך, קרן שטבי, כן, מתנצלים. אז בכל אופן, אז אנחנו עובדים לפי תו תקן סגול, שנקבע על ידי משרד הבריאות. אני בשישה שבועות שהמועדונים שלנו פתוחים, כל הביקורות שהיו אצלנו של משרד הבריאות הסתיימו בהצלחה מרובה. הצלחה מרובה, יש לי אפילו את זה מתועד. אני מקבלת שיחות ממשרד הבריאות, במידה ונכנס חולה מאומת למועדון. אמרתי את זה גם אתמול בוועדה, ואני אומרת את זה גם כאן, ואני מבקשת מאנשי משרד הבריאות, אנא תענו לי לטלפון, תדברו איתי. אנחנו יכולים לסייע. אדם נכנס אלינו למועדון, מעבר לעובדה שהוא ממלא הצהרת קורונה, הוא לא יכול להיכנס למועדון בלי להירשם באופן אוטומטי. זה לא ידני שממלאים, את יודעת, בוא תכתוב את השם שלך כמו במשרדים כאלה. כן. אלא הוא מעביר את הצ'יפ, ואני יודעת מתי קרן שטבי נכנסה למועדון, מתי היא יצאה מהמועדון. אומרים לי שאם היה מישהו, אני יודעת מי היה איתה באותו מועד, איפה היא הייתה באותו מועד. אנחנו יכולים לסייע למשרד הבריאות, ובעיניי צריך להתייחס אלינו בהתאמה. אנחנו גורם שמייצר בריאות, לא הדבקה. זה בדיוק הפוך, יש כאן איזה אירוע, כמו, אני קוראת לזה, כמו חיסול ממוקד כזה. חבר'ה, דברו איתנו, כמו בטסטר. אז קרן, אתם מרגישים היום שההחלטה לסגור את חדרי הכושר הייתה בכלל פוליטית? אני הדבר הכי רחוק ממני בעולם זה פוליטיקה. בסדר, אני מנהלת, זה מה שאני יודעת לעשות. אני לא רוצה להתייחס לפוליטיקה. אני חושבת שבסוף הטעו את ראש הממשלה שלנו. זאת תפיסת העולם שלי. אני חושבת שביבי הוא... כולם יגידו, אני חושבת, בסדר, אני גם מי שמסכים איתו ברמה הפוליטית, וגם שלא, שהוא איש מאוד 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 חכם, וחבל נורא שכרגע הוא מתבסס על נתונים לא נתונים, ואני גם, אני רוצה להציג, יש לי נתונים, יש לי גרף מדהים. אז מה הנתונים באמת שהצגתם היום? אז אני אגיד. אחד, לקחנו את מועד פתיחת המועדונים, שהיה בשביעי למאי, הפתיחה הראשונה, הסתכלנו חודש מהפתיחה. שבועיים אחרי הפתיחה רואים שממשיכה הירידה, הרי אנחנו נפתחנו יחד עם הקניונים, ממשיכה הירידה בהידבקויות, ואז בערך שבועיים אחרינו פתחו את הקפסולות בבתי הספר, את בתי הכנסת, את, אחר כך קצת את האירועים וכן הלאה וכן הלאה, וגם זה נתון שמשרד הבריאות הראה. שבועיים אחרי הפתיחה הזו אנחנו רואים את ההתפרצות של הגל השני. אין שום קשר בין הגל השני, לבין מועדוני הכושר. אז אני רוצה באמת לשאול אותך, כי ראינו בסביבות ה-30 מקרי הדבקות מאומתות, אולי פחות או יותר, בקורונה בחדרי כושר. המספר הזה אומנם לא גבוה, אבל בהתחשב בכך שחדרי הכושר לא חזרו לתפוסה מלאה, ושלא כל אירועי ההדבקה התגלו שם, אתם לא חוששים שתתרחש הדבקה בחדרי כושר, ושוב נחזור אולי לנקודת ההתחלה ששוב יסגרו אתכם? אולי עדיף קודם להבין איך אנחנו יוצאים מהמשבר הזה או מהגל השני, ואז לחזור לפעילות מלאה? אני חוששת שיש קצת טעות בדברים שאת אומרת. בסדר? ראשית, אנחנו פתוחים יחסית הרבה זמן, ו-35 הדבקות מתועדות במשרד הבריאות, זה מספר מאוד מאוד נמוך ביחס לכמות הכניסות היומית למועדוני הכושר במדינת ישראל, שעומדת על מעל 700,000 כניסות ביום. בסדר? אז רגע, נשים את הדברים בפרופורציות, אין גם שום עדות להדבקה בבריכות, לדוגמה. יש חשש מהתקהלות, אבל לא ראינו שזה הטריד את משרד הבריאות כשהתקבלה החלטה לפתוח את בתי המלון, לדוגמה. כן, למרות שבריכות הוא בכל זאת אזור פתוח, מעוברר, חדרי כושר הם סגורים, לרוב אין עברו מבחוץ. בחדרי כושר, ויש לי מסמך שהוא עבר גם מול משרד הבריאות, יש כל חצי שעה החלפה של האוויר בתוך, יש מערכות מאוד מאוד מתוחכמות של החלפת אוויר. תראי, אני אומרת להם גם למשרד הבריאות, ואני קוראת להם מפה, ישבו איתנו, אני לא רוצה שתהיה התפרצות במועדונים. אני עושה כל מה שניתן, אני בדיוק יצאתי מהוועדה
ומיד הדבר הראשון שעשיתי זה התקשרתי לחברה שעושה סקרים ושל לקוחות סמויים, ואמרתי להם מחר בבוקר, ובמהלך כל השבוע הקרוב, כל יום ביקור בכל אחד מהמועדונים, לוודא עבודה לפי תו התקן. ברור לי שאנחנו נתפסים כמי שהוא גורם הדבקה. אבל אני יודעת להגיד לך שאנחנו עושים כל מה שמשרד הבריאות ביקש מאיתנו, ואף יותר מזה. אני חושבת שראוי שהם יעבדו איתנו כמו שעבדו לדוגמה בבתי הספר. גיליתם שיש הדבקה בבית ספר? קיבלו החלטה או להוציא את כולם לבידוד, או לסגור את בית הספר לתקופה. כן. תעבדו ככה. למה אתם סוגרים ענף שלם, שסך הכל מחובר יותר לעולם הבריאות מאשר לעולם הספורט? הרי על זה כבר אין מחלוקת. כן. אין מחלוקת שספורט הוא חשוב לבריאות. אין מחלוקת שאנשים שמגיעים למחלה הזאת עם חוסן גופני גבוה, מצבם הבריאותי משמעותית יהיה יותר טוב, הם יוכלו להתגבר על המחלה. כן, הדברים ברורים, ואני מניחה שגם הממשלה לא יודעת איפה היא תמצא את עצמה בעוד חודש. קרן, נכון? כן, קרן שטבי, מנכ"לית הולמס פלייס, תודה רבה לך, תודה. תודה שדיברתם איתי. תודה. אנחנו עוברים לעניין הבא, כוחות משטרה ופקחים של עיריית ירושלים פינו הבוקר כ-30 מפגינים ממעל מחאה שהוקם מול מעון ראש הממשלה. המפגינים טוענים שפונו באופן כוחני, אך בעיריית ירושלים הכחישו וטענו כי מדובר בטענות שקריות. מצטרף אלינו אריה קינג, סגן ראש עיריית ירושלים, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב לכם. אז מי אחראי לפינוי הזה ומה היה שם הבוקר? מי שאחראי זאת עיריית ירושלים, כמו כל רשות מקומית שאמונה על הסדר והניקיון במרחב הציבורי. עיריית ירושלים פעלה באזור שדרות בן מימון מול מעון ראש הממשלה, כדי להחזיר במעט את הסדר, את השקט ואת הניקיון למרחב הציבורי, וזאת אחרי שקיבלנו עשרות, אני אולי אפילו מאות פניות מתושבים במשך כחודש, לצערי הרב, אני מוכרח לומר, התעוררנו מאוחר. אני מתריע על זה כבר שבועות, אבל אני מברך על מה שהיה אתמול ומה שהיה היום. השאלה אם זה מצדיק את התמונות שראינו מהבוקר, את אותם אזרחים מדממים, פצועים, זה מצדיק את המראות הללו? תראי, אני לא בדקתי מאיזה סיבה, איך נוצר הדימום, מי פנה למי ומי יזם את המגע בין אחד לשני, כי לא צריכות מגע. בא אליך פקח, מלווה עם שוטרים, להסיר שלט, שב בצד, תן לו לבצע את העבודה שלו. בא פקח להשאיר את הגזי בו, את הציוד, לקחת את הציוד שאסור היה שימצא במרחב הציבורי, לאזרח אין מקום להתעמת איתו. מה קרה שם אני לא יודע, ייתן למישהו אחר לבדוק את זה. אבל ברור דבר אחד, המפגינים שם עברו כבר כל גבול, כל גבול. ליטל, צריך להבין, הם עושים את צרכיהם ברחוב, בגינות האנשים שגרים שם. הם מפעילים רמקולים בשעות מנוחה, באמצע שבת, הם חוסמים מעבר של הולכי רגל, הולכי הרגל נאלצים בגלל חסימת המדרכה לרדת לכביש. כלומר, עד איפה? איפה? יש גבול. כשאני אתמול הייתי שם במעל, שאלתי אותם, ראיתי אותם צובעים את המדרכה בצבע לבן. את המדרכה בצבע לבן. אמרתי, תגידו, אין לכם גבולות? ואני רוצה לומר, הם באמת חושבים שאין גבול. המטרה... אני מניחה שמהצד השני הבנתם עד עכשיו את הרגישות החברתית הגדולה סביב המחאה הזו, ואפשרתם לדבר הזה להתקיים. אפשרו להם ליטל, כמו שאני לא זוכר, אני 6.5 שנים בעיריית ירושלים, לא זוכר כל כך, כזאת מתירנות מצד העירייה והליכה כלפי המפגינים. ודרך אגב, שיהיה ברור, אני שואף ומקווה גם כן שביבי לא יהיה ראש ממשלה. אני לא חושב שהוא ראש ממשלה טוב כאיש ימין, אבל... זה לא אומר שאני אתן למי שתומך במהלך הזה לנקוט בצורה כזאת דרקונית. הם פשוט הפרו כל מוסכמה שהייתה בעיר עד היום לגבי איך שמנהלים מפגנות. פגעו בשקט, חסמו צירים, תחבורה ציבורית נעצרת כי החבר'ה רוצים לחסום. הם באמת חושבים שהם בני אלים, מורמים מעם, שמקורבים לשופטים ולכן יהיה מותר להם לעשות הכל. ואני שמח שזה קרה היום. אני אומר גם מהרה, צר לי שחיכינו כל כך הרבה זמן עד עכשיו. כן, עלי לך יש גם עדכון בעניין הזה. כן, אז היום אנחנו משוחחים עם אחד מהבכירים ביותר והמקורבים לראש עיריית ירושלים, משה ליאון, שלמעשה טוען שראש העיר מהסס
לפעול כנגד גם המפגינים מחוץ לבלפור, וגם באירועים האלימים שהיו בסוף השבוע האחרון, הכללו ירי חי באוויר וירי זיקוקים באוויר. אתה מדבר על הירי של הפלסטינים במזרח ירושלים. נכון, שחגגו את סיומם של הבגרות בצורה אלימה, שהפרה את שלוותם של תושבי ירושלים, וגם במסביב למה שנקרא הקו הירוק. כן. ולמעשה הוא מסייג ואומר, להערכתי, מה שקשור כמובן בענייני ירושלים, מדובר באיזשהו חשש שלו, או איזשהו הליכה אחרי גחמה של דווקא מקורבו, אביגדור ליברמן. אז אולי אריה כאן יוכל להגיב לשמות הללו. אני חושב שזה לא נכון. נתחיל בזה. אני יכול לגלות לך בקבוצת ההנהלה, קבוצת הוואטסאפ של הנהלת העיר, במשך כשבועיים, אני מציג את הנתונים פעם אחר פעם אחר פעם, ובמקביל גם פונה לראש העיר באופן אישי, באופן ישיר, ויש קשב, והיו ניסיונות אמיתיים להניח את הלהבות מצד המפגינים שם, כדי שלא נגיע לאיפה שהגענו. אני כבר סבא ניסיון וקרבות עם אותם מפגינים, ראש העיר, כראש עיר, ניסה בכל דרך לטפל בצורה שקטה, והוא הבין שאין עם מי לדבר, וקרה מה שקרה אתמול ושלשום. אריה קינג, סגן ראש העיר ירושלים, תודה רבה לך. תודה רבה לך. עצמאים וסחירים בכל רחבי הארץ ספגו פגיעות כלכליות קשות במשבר הקורונה. גם בשומרון חוששים בעלי עסקים רבים מקריסה. היום אמנם אושרה תוכנית הסיוע הכלכלית, אבל היא לא מספקת את התושבים שם. יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות, אנחנו עם העדכון שלך. כן, ערב טוב ליטל. אני נמצאת כאן בצלמניה, חנות צילום באריאל, שהוקמה לפני כמעט 40 שנה על ידי בני הזוג רותי ואבנר אוסטר. הזוג הזה נמצא כאן כמעט מתחילתה של העיר. דורות רבים של ילדים, של הורים, של גננות, רוכשות כאן ציוד צילום ומתנות, אבל כמו כולם, בתקופת הקורונה הם מרגישים ירידה משמעותית בקניות, והם חוששים מהעתיד. מדובר בזוג שנמצא כבר בקבוצת סיכון. בתקופה הזו הוא היה אמור כבר להיות רגוע, לצאת עוד מעט לפנסיה, להירגע, אבל הקורונה מגיעה גם לכאן. צריך לזכור שאריאל אומנם היא בירת השומרון ומגיעים לכאן גם קונים מהיישובים בסביבתה, אבל היות ואנשים פוחדים לצאת מהבתים, פוחדים להיות ללא מסכות, פוחדים בכלל להתארות מדי, הם מגיעים פחות ופחות, וגם כאן מפחדים מאוד מההשלכות של הקורונה. עוד דבר שחשוב לי לציין, באריאל כרגע ידוע על 38 חולי קורונה מאומתים. אדם אחד נפטר מקורונה בעיר, אבל הוא לא נדבק בעיר, הוא נדבק במהלך שיקום שהוא עבר. ביממה האחרונה עשו כ-2,136 בדיקות קורונה בעיר אריאל, ואנחנו נמצאים במצב טוב, פחות מ-15 נדבקים במהלך היממה הזו. אני מחזירה לך את השידור, אבל לפני זה אני מפנה אותך לקטע קצר של רותי ושל בעלה המקסים אבנר אוסטר, שמספרים קצת על המצב ועל החששות מהקורונה. אנשים עדיין חוששים, קשה להגיע, קשה להיכנס לחנות, כי החנות לא בנויה לממדים כאלה שיכולים להיכנס 5-6. אנחנו מקווים לשרוד, כי בגיל הזה, גם מבחינת סיכון וגם מבחינת להמשיך לעבוד, הם לא יודעים. לא יודעים מה לעשות. חבריו של רב סמל עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, מסיירת גולני, יצאו השבוע למעצר אחרון בקו שאותו הם תופסים בחטיבת מנשה, ובו גם נהרג עמית, זיכרונו לברכה, במהלך פעילות. המעצר האחרון כלל גם פעילות מוסקת. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים. כן, ליטל, אפשר לראות כיצד לוחמים סוגרים למעשה מעגל. מדובר פה בסיירת גולני, אותה סיירת שאיבדה לפני כחודשיים את עמית בן יגאל, השם ייקום דמו, כאשר הושלכה עליו לבנה על ידי מחבל מגג אחד הבתים בעת מעצר מבוקשים. ולפנות בוקר סוגרת היחידה הזאת, סוגרת הסיירת למעשה מעגל, כאשר הם מבקשים לעשות פעולה לזכרו, עוצרים שני מבוקשים, מתוכננים, הפעם זה בסיוע המסוקים. יכול להיות שבצהל משנים את נהלי הקרב שם.
לא נספר הכל, אבל בכל אופן הייתה פה פעילות משולבת של היחידה של חיל האוויר של המסוקים, של סיירת גולני, כמובן של השב"כ שמביא את המידע, כוחות נוספים שמאבים את האזור, שומרים היטב על כל פינה ופינה, בסופו של דבר גם עוצרים את שני המחבלים, בסופו של דבר, כפי שאמרתי, גם סוגרים מעגל. אני חושב שאחת הנקודות המרכזיות היא כאן בצבא, ללמד את נושא השילוביות. לא רק השילוב בין השריון לחיל האוויר, דיברנו אמש על השילוב בין 669 לבין שלדג, אז הנה לנו עוד דוגמה, הפעם מיהודה ושומרון, כיצד משלבים דברים, וגם בצל הקורונה, אם אנחנו היום עדים על כך, לכך שישנה עלייה משמעותית בקרב חיילי צהל שנדבקו בקורונה, החיילים עצמם בשטח ממשיכים למרות הכל, עם השמירת המגבלות, על כל פעילות ופעילות, כדי לנסות ולייצר מציאות שבה כמה וכמה שפחות מבוקשים יסתובבו בשטח. תודה רבה לך, קובי. סין ואיראן צפויות לחתום על הסכם שותפות כלכלי-ביטחוני על רקע הסנקציות האמריקניות על איראן והעימות המסחרי בין סין לבין ארצות הברית. על פי דיווח בניו יורק טיימס, במסגרת ההסכם המתגבש, סין תשקיע מיליארדי דולרים בתעשיית האנרגיה האיראנית ובתעשיות אחרות שנפגעו מהסנקציות האמריקניות. על פי טיוטת ההסכם, הסינים ישקיעו גם בבנקאות, נמלים, מסילות ברזל ועשרות פרויקטים נוספים בתמורה לאספקה מוזלת וסתירה של נפט למשך 25 שנים. מצטרף אלינו פרופסור אייל זיסר, מזרחן, אוניברסיטת תל אביב. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז מה אנחנו יודעים לומר על ההסכם המתגבש הזה? קודם כל, אין בזה חדש. הקשרים בין איראן לבין סין ידועים, מוכרים. אגב, מסין הגיעה הקורונה לאיראן, שאחת הראשונות במזרח התיכון, איראן הייתה לחטוף את הקורונה, והיא עדיין נענקת תחת מכת הקורונה. הסינים, השיקול שלהם הוא ברור, איפה שיש כסף, הם שם, הם משקיעים, לא מעניין אותם שום דבר, אבל למרות זאת, לא צריך להפוך סין עם כל היכולות שלה, יש לה גם מגבלות, חברות סיניות יודעות שאם הן סוחרות עם איראן, השוק האמריקאי, השוק האירופי חסום בפניהן, לכן אני חושב שזה more of the same, כלומר זה לא איזה שינוי תהומי של המציאות. כן, למרות שקיים חשש שסין תספק לאיראן מערכות נשק חדישות, ובכך למעשה תשדרג את היכולות הצבאיות שלה, אולי בעיקר בתחום האווירי, כי איראן מחזיקה בצי של מטוסי קרב ישנים, והכסף הסיני יכול לאפשר להם לרכוש מטוסי קרב סינים אולי. לצערנו הרב, מי ששדרג את האיראנים היו הרוסים. איפה שיש כסף, יהיה גם נשק, אבל גם הסינים, גם הרוסים לא נתנו לאיראנים את הנשק המתקדם ביותר שיש להם. שתיהן רוצות את איראן, רוצות את הכסף האיראני, אבל לא נותנות אמון וגם חוששות מההשפעה של איראן, המהפכה האסלאמית וכל מיני דברים כאלה. אני מזכיר שסין מדכאת ביד רמה את המוסלמים בשטחה, אז אין לה אינטרס בהעצמה של מדינה כמו איראן, אבל בעד כסף הם יעשו את הדבר הזה. אבל אנחנו יודעים, עם כל הכבוד לסין, עם כל הכבוד לרוסיה, מדינה שרוצה באמת לא לשרוד, אלא לשפר משמעותית את המצב הכלכלי שלה, הולכת למערב, ומהבחינה הזאת אין שום שינוי. גם אנחנו יודעים, אז אנחנו קונים את המוצרים הסינים, משתמשים לפעמים בידע, בטכנולוגיה הסינית, אבל כשאנחנו רוצים משהו אמיתי באמת, אנחנו הולכים למערב, והמערב חסום בפני האיראנים, והשוק הסיני איננו מספיק, האיראנים לא יכולים פרט לנפט לייצא שום דבר לסין, סין איננה זקוקה לשום דבר להם, לכן, כן. בסדר, זה מקל עליהם, זה משפר קצת את מצבם. כן, כשאפשר לומר, פרופסור זיסר, שהסנקציות האמריקניות שחנקו את הכלכלה האיראנית, דחפו אותם למעשה לידיים של סין, או להגביר, לתחזק את הקשרים ביתר סט? לא, איפה שיש הזדמנויות, סין נמצאת, ולמדינות כמו איראן, שהמדינות בסך הכל נכשלות, מדינה כמו סין שמציעה תנאי אשראי נוחים וסיוע טכנולוגי, תמיד סין תהיה אטרקטיבית, אבל עוד פעם, בהיקף מסוים, זה לא משנה מן היסוד את המציאות, אלא זה עזרה שהיא תמיד עזרה שבשוליים. פרופסור אייל זיסר, תודה רבה לך. תודה. תודה.
אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם המחווה המרגשת של ממשלת מקדוניה לאתרי המורשת היהודיים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, בית המשפט המחוזי בירושלים העניק מעמד של תושבות ארעית בישראל לאמו של מחבל שביצע פיגוע טרור בעיר העתיקה לפני 5 שנים. השופט עודד שחם הסביר כי מניעת התושבות מהאם תושבת מזרח ירושלים בשל מעשי בנה היא פגיעה בזכות היסוד לכבוד. יאיר אלטמן, כתב המשפט של ישראל היום, שלום, ערב טוב. אין ליטל, מדובר בהחלטה שערורייתית, אין לי דרך אחרת להגדיר את זה, של שופט בית משפט המחוזי בירושלים עודד שחם. הוא החליט בעצם לקבל עתירה של משפחת מחבל, שדקר שוטר מגע בשער העריות, ובעצם לאפשר לאימא של המחבל לקבל תושבות ארעית. אגב, חשוב להסביר ששר פנים כבר הודיע שכל הזכויות הסוציאליות שלהם, לרבות ביטוח לאומי על תמלוגיו השונים, כן, ישמרו לה, רק בקשתה לקבל תושבות ארעית נדחתה בעקבות הפיגוע, ואת העתירה הגישה מוקד להגנת הפרט, שמייצג פעם אחר פעם מחבלים. המעניין הוא שהשופט כן הודע שיש ממש בדברים של שר הפנים, שיש כאן מניעה ביטחונית, ושיש לו לשר הפנים שיקול דעת רחב. כשזה באמת מה שצריך... יאיר, כן. אני אומרת, זה באמת שצריך לציין, בדרך כלל הגישה של מערכת הביטחון היא שצריך להרתיע את מבצעי הפיגועים, וגם את בני המשפחה שבמקרים רבים ידעו על הכוונות שלהם לבצע פיגוע. השאלה היא מה קרה הפעם. גם במניעה ביטחונית וגם ב... כן, רק תחזור על המשפט, יאיר. אוקיי, יש לנו איזושהי תקלה טכנית, אז אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ואנחנו רוצים לעבור עכשיו למקדוניה, שם בצל הקורונה במעמד טקס מרגש נערכה השקה לספר תרגומים ב4 שפות ללימוד השואה, ובמדינה השכנה אלבניה שם נחנכה אנדרטה לזכר הצלת יהודי המדינה. מצטרף אלינו דן אוריאן, שגריר ישראל במקדוניה הצפונית, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כן, אספר לנו על האירועים המרגשים האלו. טוב, באמת שבעשרת הימים האחרונים היו לפחות, אני סופר 4 אירועים מרגשים בנושא היהודי ובשותפות שלנו עם המדינות האלה. זה באמת התחיל, אולי נתחיל מהסוף, מחנוכת האנדרטה להצלת יהודי אלבניה. למעשה בטקס מרגש בפארק מרכזי בטירנה, נחנכה אנדרטה שיש לה 3 לוחות גדולים, אחד בשפה האנגלית, אחד בשפה האלבנית, והשלישי בעברית, ובטקס מרגש אותו פתח ראש ממשלת אלבניה, אדי רמה, ודיבר כמעט 15 דקות על הצלת יהודי אלבניה ועל החשיבות שאלבניה מייחסת לנושא הזה. למרות הכל, כמובן, תוך שהם שומרים על כל הכללים, היה טקס מאוד מאוד מיוחד, לצידו היה ראש עיריית טירנה, בירת אלבניה, וכמובן שגריר ישראל נח גנדלר, דיבר שם באירוע, וגם שגריר ארצות הברית לקח חלק. כשכדאי לציין... כן. אם תוכל רק טיפה להחליש ברקע כדי שנשמע אותי פחות, אבל כדאי לציין, דן, שכל זה קורה במדינת אלבניה ומקדוניה, אם דיברנו על אותו ספר תרגומי, מדינות שכמעט ואין בהן יהודים היום. נכון, נכון. נציגי הקהילה היהודית היו באלבניה, יש בערך 50 יהודים שם, יש בערך 120 יהודים בצפון מקדוניה, אולי 150, אבל באמת במה שקורה בצפון מקדוניה היה אירוע מאוד מאוד מיוחד. המחלקה ששייכת או נמצאת תחת משרד החינוך של הממשלה המקדונית, הוציא פרסום ב4 שפות של חומרים מומלצים ללימודים בנושא שואה.
הספר הזה יצא ממש יום אחרי שסיימו אירוע גדול בשותפות עם יד ושם, שבו 25 מורים מקדונים, בשיתוף פעולה כמובן בהובלת המחלקה ביד ושם, קיבלו הדרכות בנושא של איך ללמד שואה. זה פרויקט שנמשך כבר שנים, הפעם נעשה בזוג. כן. אחד הדברים באמת המיוחדים זה שאותו ספר תרגומי הוא בארבע שפות, גם במקדונית וגם באלבנית, אבל גם בטורקית וגם בסרבית. וממש מספר ימים לאחר אותו טקס, אגב, באותו טקס במקדוניה, ראש ממשלת מקדוניה לקח את הברך, אני עשיתי את הברכה בזום, נמצא מצד הישראלי, כי כבר כמה חודשים שלא יכולתי להגיע לצפון מקדוניה לצערי. כן. ומיד אחר כך, מספר ימים אחר כך, בקוסובו, שעבורנו, כיוון שישראל לא מכירה עדיין בקוסובו, הוא חלק מסטריה, התקיים טקס מיוחד עם שרת של קוסובו ועם שגרת ישראל לסרביה. אלונה הייתה שם ודיברה בטקס שבו הוצג ספר התרגומים גם שם. כן, כשגם קוסובו צריך לציין מדינה שמאוד תומכת בישראל, רוצה את קרבתה של ישראל, אבל אני רוצה להספיק איתך, דן, עוד עניין ברשותך לפני סיום. השבוע התקיימו גם בחירות במקדוניה, מה צפוי להיות שם? אז האמת שזה דבר די מדהים, כי עומדות להיות בחירות ב-15 לחודש, למרות הקורונה, ויש חששות גדולים, כי מצב הקורונה שם לא פשוט, ויש כמעט תיקו בין שתי המפלגות הגדולות. אבל אני חושב שאולי קוריוז, אחד המעניינים שקרו בימים האחרונים, ואולי הוא גם מראה על התמיכה החזקה והמשמעותית שיש לנו בבלקן, וכזכור זורן זייב, ראש הממשלה הנוכחי, היה בארץ, נפגש עם ביבי, ודיבר על כך שהם פתחו מוזיאון שואה, ואחר כך, כמה שנים אחר כך, התחילו לנקות ביחד איתנו את בית הקברות. והיא, המפלגה השנייה בגודלה, במרות, יצאה עם סרטון ממש השבוע, שבו איגור דורלובסקי, ראש אחד המחוזות, שזה המחוז שבו נמצאת העיר ביטולה, מספר את הסיפור היהודי ומעלה גיבורים יהודיים שהם ממש מבחינתם הגיבורים של המדינה, מספר את סיפורם כחלק מהנרטיב ומביא תמונות מקברות שאנחנו עומלים מזה זמן רב. כן. על ניקויו ושיפור. אני צריכה גם לציין כאן, מדהים, אני צריכה גם לציין כאן שאני גם נסעתי איתכם לצלם כתבה שם בבית הקברות העתיק הזה, וישר כוח על הפעילות הברוכה שאתם עושים שם עם אתרי המורשת. דן אוריאן, שגריר ישראל במקדוניה הצפונית, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה, אני מקווה לראות את כולכם במצעד החיים הבא, כשאפשר יהיה. בעזרת השם, תודה רבה. עכשיו אנחנו עוברים ממקדוניה לבחירות בפולין, תוצאות כמעט סופיות בסיבוב השני בבחירות לנשיאות שם. הנשיא הלאומן דודה קיבל 51% מהקולות, יריבו הליברלי עם 49% מהקולות, ומצטרף אלינו אלדד בק, כתב ישראל היום באירופה. שלום, ערב טוב. ערב מצוין. אז למעשה הנשיא בפולין הוא בסוג של תפקיד סמלי, קצת כמו כאן בישראל. למה הבחירות האלו כל כך חשובות בעצם? מהסיבה הפשוטה של הנשיא יש את היכולת לאשר או לעכב חוקים. ממשלת פולין, הממשלה השמרנית של מפלגת חוק וצדק, נמצאת בעיצומה של רפורמה מאוד מאוד משמעותית של מערכת המשפט הפולנית, דבר שבישראל היו יכולים רק לחלום עליו. אבל מאחר ולמפלגת השלטון יש רוב מוחלט בבית התחתון של הפרלמנט הפולני, הם למעשה יכולים להעביר חוקים מאוד מאוד משמעותיים שלדבריהם מרחיקים ממערכת המשפט את שרידי המשטר הקומוניסטי שנותרו לדבריהם בשלושת העשורים האחרונים על כסאם, והם מעוניינים במערכת משפט לאומית שתגן על הערכים שהם מאמינים בהם, ערכים שעמדו במרכז מערכת הבחירות של הנשיא אנג'י דודה. כשבאמת אלדד התוצאות הכל כך צמודות הללו אולי מסמנות לנו שהעם הפולני חצוי. בהחלט, הייתה כאן ללא ספק קודם כל מערכת בחירות ארוכה מהצפוי,
בגלל הקורונה הבחירות נדחו בקרוב לחודשיים. מעבר לכך, מערכת בחירות מאוד מאוד יצרית, שהשמרנים מנסים להעביר לצידם את המצביעים של מפלגות הימין הקיצוני, והליברלים מנסים לגייס יותר ויותר מצביעי שמאל כדי לייצר מהפך שלטוני, ולגרום למצב שבו נשיא שלהם יצליח לעצור את כל הרפורמות המתוכננות של הממשלה הנוכחית. היו דברים די קשים שנאמרו במהלך הבחירות הללו משני הצדדים. הצד השמאלי האשים את דודה בכך שבחירתו תהווה קץ הדמוקרטיה. דודה עצמו האשים גורמים זרים, בעיקר את גרמניה ואת האיחוד האירופי, בניסיון לערער את המעמד שלו בקרב האוכלוסייה הפולנית ולהביא לתבוסתו. אבל בסופו של דבר אנחנו עדים לניצחון די מרשים לנוכח. כן, אנחנו איבדנו את אלדד, אז אנחנו נודה לו. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחר כך נהיה עם סיפורו של הבלוגר חולה ניוון השרירים שמשווע לאהבה. הפסקה קצרה, אל תלכו לשום מקום. אנחנו חזרנו ועכשיו אנחנו עם העדכון שלך הלל על המשך המחאות למעשה של הציבור החרדי בירושלים במחאה על הסגר שהוטל בשכונות חרדיות בעיר. כן, אז מה שמסתמן הערב יום שלישי ברציפות של מחאות, בדיווחים שאנחנו מקבלים ממש בדקות האחרונות, התאספות עוד קבוצה של צעירים חרדים בשכונת רוממה עליה הוטל סגר. גם שלשום, גם אתמול הייתה שם המחאה. אומנם אתמול היא הייתה יחסית יותר מתונה, וזה לא בגלל שזעמם של החרדים פחת, אלא באמת בגלל החלה של אותם שוטרים משטרת ישראל עקב לחצים גם של פוליטיקאים וגם של ראש הממשלה בעצמו. אנחנו נמשיך ונעקוב, אבל ככל הנראה יום שלישי של מחאות במגזר החרדי בירושלים. תודה רבה לך, הלל, תודה. עכשיו אנחנו לסיפורו של סגי חבושה, מוזיקאי, בלוגר ופעיל חברתי שמתמודד עם מחלת ניוון שרירים. השבוע הוא החליט לפנות לעזרת עוקביו ברשתות החברתיות עם בקשה קטנה, עזרו לי למצוא אהבה. סגי חבושה, שלום, ערב טוב. ערב טוב. ספר לנו על, על היוזמה או על הרעיון לפנות לרשתות החברתיות בניסיון למצוא אהבה. בעצם, מאז שאני זוכר את עצמי, גדלתי בסביבה די נורמטיבית, ותמיד הרגשתי שאני בן אדם רגיל, למרות כל המוגבלות וכל המורכבות, והתאהבתי, ושבר ילד, וכמו כולם, ואז שהגעתי למצב שבשביל עוד ויתרתי, ואמרתי לעצמי, לי זה לא יקרה. ובעצם בשבועות האחרונים דיברתי עם כמה חברים, ובעצם הם שכנעו אותי לעשות עוד פעם. והדרך הכי טובה היום להכיר את זה ברשתות חברתיות, אז אמרתי, למה לא, בוא נעשה. כשהפוסט שלך באמת נכנס ללבבות של כולם, ואנשים שיתפו את הפוסט בהתלהבות יתרה, ואתה חושב שזה באמת יכול לעזור, אולי שבנות פוטנציאליות ילמדו להכיר אותך יותר טוב? אני חושב שזה צעד אחד קטן בדרך עמוקה, ואני מודע לזה שזה קשה, ולא כל אחד תהיה מוכנה להיכנס לפוסקה הזאת, או שכתסתי בפוסט, אבל לדעתי זה אפשרי. ואני חושב ש צריך קודם לנסות, לא לוותר, כי אם אני אבטר על דבר כאלה, אין טעם, אין טעם. נכון, נכון. ובחרתי לא לוותר, לנסות.
מדהים. בהחלט מעורר השראה, ונאחל לך למצוא את האחת שלך, סגי חבושה. תודה רבה לך, תודה. תודה רבה, אחי, נאסטר. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו הפטריוטים, ובעשר האולפן הפתוח עם בועז גולן הערב מבני ברק. המשך צפייה נעימה ולהתראות.